חבר הכנסת אראל מרגלית, המחנה הציוני, שלום לך. שלום לך. מי שמרכז את האופוזיציה, נכון? כן. ככה זה נקרא, מרכז האופוזיציה. אופוזיציה זה משהו רציני. זהו, לא יודעת להגיד מה זה האופוזיציה. 59, כן. לא, אבל את כל האופוזיציה? כן. אוקיי. בוועדת הכספים, וחבר הכנסת מיקי זוהר, הליכוד, מרכז הקואליציה בוועדת הכספים. טוב, קודם כל, איפה הכסף הזה היה עד עכשיו? יש סכומים איך נפל עלינו כל הטוב הזה? לא נפל שום דבר, תאמיני לי. כל הכספים בשנת 2014, שמדובר עליהם כ-18 מיליארד שקל, אלו כספים שכבר התחייבו לספקים בעבורם, צריך עכשיו ליישם אותם בפועל. כדי ליישם אותם בפועל, אנחנו צריכים לבצע העברה תקציבית בשנת 2014-15 ל-15 וכנראה ל-16. זה כבר לא רלוונטי, אנחנו... לא, זה עדיין רלוונטי, אנחנו עוד לא גמרנו אותה, שבועיים. ואנחנו מבטיחים לגמור גם את 15 כהלכה. לגבי העברות התקציביות, מדובר במיליארדים בודדים, שיעברו בין המשרדים, כמו שאנחנו עושים, לא, אני מדבר כאילו כבר שנים פה, כמו שעשו קודמיי במסגרת הוועדה, העבירו כספים, אגב, רוב העברות יהיו לצרכי ביטחון, שם יתבצעו העברות. רק לפני שלושה שבועות רבו פה על תקציב הביטחון, ומשרד הביטחון לא הסכים להעביר את הכסף כי הוא דרש שיהיה לו תוספת תקציבית. אז אם ידעו שיש כאלה רזרבות, למה לא אמרו להם, בבקשה, הנה, אתם מקבלים את העוד מיליארד או שניים שאתם רוצים. בואי רגע נראה, תקציב הביטחון, כי אני בוועדה המשותפת של הביטחון והכספים. תראו, משרד הביטחון זה דוגמה מצוינת. בעצם אושר 56.1 מיליארד, בעצם היו עוד 4 מיליארד שרצו להעביר בהסתייגות הממשלה עצמה על עצמה, ועכשיו, הנה אנחנו שבועיים לאחר מכן, יש עוד 3 מיליארד שפתאום נמצאו. עכשיו תחשבי, את מפקד יחידה, את רוצה לתכנן איך היחידה שלך הולכת להתאמן השנה, שזה עולה הרבה מאוד כסף. את מקבלת את התקציב שלך שבועיים לפני סוף השנה, את לא יכולה לנצל אותו. עכשיו, את בדיוק אמרת את הדברים כמו ש... בדיוק נכון. אנחנו הרי השנה זה אבסורד, האופן שבו הממשלה בחרה לנהל את העניינים זה אבסורד, כי בעצם אנחנו מאשרים תקציב חודש לפני סוף השנה ל-2015. הרי הם נבחרו מזמן, היו יכולים הרי לאשר תקציב 2015, התעקשו לקרוך את שני הדברים ביחד. אתם כורכים את שני הדברים ביחד, לפחות תביאו את היתרון שבזה. תיקחו את כל הרזרבות של 2014, 18 מיליארד שקל ועוד מיליארד נקודה 7. ונכניסו את זה בפנים, רגע. אבל בסדר, אבל ברגע ש... הרי יש לך גם גבול כמה אתה יכול לבצע ואיך אתה מפקח על העניינים. אם בחברה עסקית היה מגיע מנכ״ל והיה אומר ש-18 מיליארד שקל לא ביצעתי, היו זורקים אותו החוצה. פה ראש הממשלה, יש לו את העוז לבוא שבועיים לפני סוף השנה ולהגיד את הדבר הזה. ראש הממשלה ושר האוצר חייבים להבין שמדינת ישראל עכשיו היא מדינה שקופה. ואני שואל את עצמי, אם יש לנו 770,000 עניים ומיליון שבע ילדים עניים ועוד 1.7 מיליון מבוגרים עניים, איפה היינו כל השנה אם היה את העודפים האלה? למה לא? הממשלה ריבון. למה הם בעצמם לא שמו את הדברים? מה שהם רוצים לעשות. אני רוצה להתייחס רגע לאחד הסעיפים שראיתי שנשארו בעודפים. בתקציב משרד החינוך נשארו חצי מיליארד שקלים. איפה לא ביצעו ולא מימשו, באיזה סעיף, לא מימשו את יום לימודים ארוך? ואני שואלת אותך, אם היה ב-2014 עוד חצי מיליארד שקל, למה לא ניצלו אותו במהלך 2014 ו-2015 למימוש יום לימודים ארוך? זה לא מספיק לכל תלמידי מדינת ישראל. בסדר, תלכו לפי אשכולות, תלכו לפי מעמד סוציו-אקונומי, תלכו לפי פריפריה, תלכו לפי איזשהו קריטריון. למה הכסף הזה צריך לחזור? 18 מיליארד יום לימודים ארוך. למה הכסף הזה צריך לחזור לוועדת הכספים, ועכשיו צריכים לגלגל אותו הלאה? מומש. בשנת 2014 הוא לא מומש. לא, את זה צריך לפנות את השאלה לשר החינוך בזמנו, שזה שי פירון. אבל היינו יכולים לממש אותו ב-2015. שהוא כבר אפילו לא חבר בכנסת ישראל. אז תפנו אליו את השאלה, אני בטוח שהוא גם מוכן לנסח לכם תשובה. אז אני צריך לגלגל את האחריות למישהו אחר. זה עובדה, זה עובדה. הוא היה שר שלא מימש את התוכנית שלו. אבל העודף הזה קיים כבר כל השנה. אז אני מצטער שזה לא יצא לכם. מיקי, אתה צודק. מוצלח לפגוע בממשלת הליכוד. שאני חברים בוועדה. היא שואלת אותך, רגע, אבל אתה ואני חברים בוועדה. היה לנו את כל השנה את העודף. ובלבד שתיתן לי להשמיע.
היא שואלת אותך, הורית, בדיוק נכון, אתה ואני חברים בוועדה, עזוב קואליציה אופוזיציה, בסוף זה נכון, אותו ילד מקבל את היום לימודים ארוך, זה לא משנה מאיפה הוא בא. מסכים איתך. היה לנו את הכסף הזה שעמד לרשותנו בערך ממרץ, שידענו שהם לא ניצלו את זה. למה לא הכנסנו את זה לבסיס התקציב? למה לא נתנו לילדים את אותו דבר? למה אנחנו צריכים להביא את זה שלושה שבועות אחרי שהתקציב, במקום שאתם, הרי אתם בממשלה, אתם השרים, אתם האופוזיציה, תנצלו אתם את סדרי העדיפויות שלכם. עשינו את זה כדי שהשר נפתלי בנט יישם את זה הלכה ולמעשה מיידית. זו הסיבה שעשינו. אבל אי אפשר לנצל בשבועיים חצי מיליארד לימודים ארוך. בינתיים עברה כל השנה, חברים, יש סיכוי טוב, אני לא יודע לומר את זה בוודאות, אבל יש סיכוי טוב שזה בהחלט מומש. וניתנה התחייבות לספקים שטרם שולמה. זה גם יכול לקרות. הרי אנחנו גם... אז אתם לא יודעים על מה אתם מצביעים. זה מהות ההעברות. זה מהות ההעברות התקציביות. אתם באמת בניהו לא תקין, אבל אל תסתבך. לא מבוצעים דברים בלי שיש הרשאה להתחייב. אם הייתה הרשאה להתחייב בהתאם לתקציב המדינה, וטרם בוצע תשלום, אנחנו חייבים לבצע העברה של העודף משנת 2014. השאלה היא, אתה מעביר את החצי מיליארד האלה של משרד החינוך, אני עונה לך בתשובה ברורה. הוא הופתע אתמול כמוני. בשנת 2014 היו סכומים של כ-18 מיליון שקל. מיליארד. של מיליארד שקל, שאושרו במסגרת... מה זה 0.1 בין חברים? לא, זה הרבה אפסים, דרך שלושה אפסים. שאושרו במסגרת כל משרדי הממשלה, במסגרת תקציב המדינה. המשרדים, חלק מהם ממשו, חלק מהם יצרו את הפעולה, אבל טרם שילמו בעבורה, כי את יודעת, גם כשאתה מבצע פעולה היא משמשכת, היא לא פעולה מיידית. אנחנו צריכים לבצע פעולה טכנית של העברת כספים, זה פעולה טכנית. דברו איתי על העברות התקציביות, אני אגיד לך, אוקיי, יש כאן איזושהי שאלה שצריכה להישאל, אבל ביצוע טכני, על זה מבקרים אותנו, זו בדיחה. אבל אתה לא עונה לי, 18 מיליארד האלה הם עודפים? או שזה התחייבות. אתה יודע על כל שקל ושקל ל-18 מיליארד? הם לא עודפי הכנסה. אף אחד מהם זה לא תת ביצוע? הם לא עודפי הכנסה, זה פשוט עוד לא בוצע במסגרת של משרד. זה תת ביצוע. אבל זה לא עודפי הכנסה. אני רוצה לאפשר ליניר ואז... ממש לא. אני רוצה לשאול שאלה אחת. אם באמת, אם אנחנו מדברים ב-2014, לא מומשו הכספים האלה, ובוא נאמר, מהרגע שנכנס נפתלי בנט למשרד החינוך באזור מאי, לא מומשו הכספים האלה, עושים העברה תקציבית, לא עברת, מחזירים את זה חזרה לשבועיים האחרונים של 2015. מה הסיכוי שהם ימומשו עכשיו? אני לא חושב שבנט בכלל יכל לממש. אז בעצם מגלגלים את זה ל-2016. אני אתן דוגמה. למשרד, זה לוקח זמן. יש תהליך שצריך להתבצע, אגב, גם צריך לבצע העברת הכספים במסגרת הוועדה. זה מה שאנחנו עוסקים בו היום. אם אני אשמע ביקורת ואני רוצה לעזור לחבריי שמנסים להטיח ביקורת, לפחות להקוות להם את הדרך איך לבקר אותנו. בנושא העברות כספיות, אחרי שבועיים שלושה שעשינו תקציב, יש באמת שאלה, למה לא עשינו את זה מסגרת התקציב? כן, אז למה? למה נעשה את זה עכשיו? שירותי דעת 300 מיליון. על זה נענה בתוכנית הבאה. לא נכון. אורית, בואי רגע. לא, לא, מה זה, אנחנו לא צריכים להתראיין, שואלת אותך מי עשינו. רגע, למה? בואי, שיעלה את הביקורת, ואני אראה. 300 מיליון שירותי. אבל שתהיה עניינית, לוקח את התקציב של חטיבה להתיישבות של 30 מיליון, מכפיל אותו פי 10 ומעביר 317 מיליון חטיבה להתיישבות, במקום להעביר את הכסף הזה ליום לימודים ארוך או לארוחה חינם או לכל מיני דברים כאלה, הוא מרים יד נגד הילדים העניים בישראל. למה? כי הוא לוקח סדרי עדיפויות out of the blue שלא היו בתוך התקציב ומביא להם דברים אחרים. עכשיו, לאן כל הכספים האלה הולכים? מה זה כל ה-18 וכל המיליארד פסיק 7 האלה? הם הולכים לצעירים בפריפריה, הם הולכים למעונות יום. את יודעת שלא היה ביצוע, היה 10% ביצוע במעונות יום. את יודעת מה זה אומר? שרצו לבנות ב-440 מיליון שקל מעונות יום, ביצעו רק 40 ו-400 מיליון שקל לא ביצעו את העבודה. מי שלא מבצע את העבודה, הוא חוטא לתפקידו. מי היה שר? הרי תקציב מעונות יום. תקציב בסופו של דבר, עזוב אותך. אנחנו מדברים על המדינה הזאת, אנחנו מדברים על הממשלה הזאת. מי היה השר? מעונות יום, ברגע שלא בונים את זה, מה שזה אומר זה שהבן אדם חוטא כלפי תפקידו, כלפי האזרחים. תשמע, שכנעת אותי בדבר אחד, יש עתיד לא יודעים לעבוד. כנראה שכל משרדי הממשלה שלהם, אתה ואני היינו בוועדת הכספים, זלזלו בך וזלזלו בי שלא שמו את זה בגוף התקציבניקים. היו שמים את זה בפנים, לגבי העברות התקציביות, אני אענה בהחלט. תענה לנו אבל השאלה, למה זה לא היה בתוך התקציב? בהחלט. קודם כל, בנושא התקציב, תקציב הביטחון, יש לציין, אני גם חבר בוועדה המשותפת, ונקבע מראש. תקציב שהוא גדול יותר מהתקציב שאושר בכנסת, וידעו כבר שהתקציב הזה יאושר. אני שואלת אותך שאלה ספציפית, 18 מיליארד האלה,
3 מיליארד, מאיפה זה בא? למה הם לא נכנסו? יש מספרים, 312 מיליון לשרים ללא שר. נגמר לנו הזמן, ממש בקצרה. אני חייב לומר בכנות, שבעת ההיא, כשנשאו דיונים על התקציב, אגף התקציבים לא טרח להתקן אותנו בכספים הללו. אני מניח שהוא עשה את זה מבחינה אסטרטגית כדי להביא את זה למצב שנוכל להעביר את התקציב. כישלון אבות רבים. וככה נוכל לבצע את הפעולה גם אחר כך. אבל אגף התקציבים לא התקן אותנו בסכומים הללו. כשהותקנו, אנחנו דנים בו. אגב, כשאנחנו נדון בנושא העברות, אני מתחייב פה גם להראל וגם לכל עם ישראל, שאנחנו נדון בזה עניינית. שירצו לעשות העברות ממשרד למשרד, אנחנו נצא לראות האם הן נכונות, תקינות, טובות. אגב, עוד משפט אחד אחרון בנושא השקיפות. אין דבר שקוף יותר בכנסת ישראל מאשר העברות תקציביות, כי אנחנו מצביעים סעיף סעיף. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה. יניר קוזין, תודה רבה. לא נכון? משפט אחרון. זה לא נכון שזה שקוף. זה התקציב השחור של ממשלת ישראל. למה? כי בתקציב, אתה רואה את ספר התקציב, מותר לך להתווכח עליו. זכותם כממשלה וקואליציה להביא את סדרי העדיפויות שלהם, וזכותנו לבקר. כשמביאים את זה ברגע האחרון של השנה, ב-18 מיליארד ומיליארד פסיק 7, זה אומר שזה תקציב שחור למטרות שהשד יודע לאן הם עוברות. כן, טוב. אתה נשאר איתנו לעוד דקה אחת.